יאנה, אמא, יובל, ורפי, גינת, שמן, מאוד, ממש כמו סלמונלה, מה? רפי גינת, רפי מלך ישראל, חי חי וקיים, מלך ישראל חי חי. לדעת, ללכת, קשה אבל לפי מאוד. הסדר, מי מתחיל? מה שלא? יאללה, מארגנים, אתה לא פשוט, לדעת, ללכת, אחורה, קדימה, בזמן, לאללה, בשם, אהבה בלבבי, של מוחמד, ערבי, שיודע לחרבן, בעמידה, בישיבה, מנגב את התחת, לא התפרק, גם מלקלק את התחת, ניר הומו, וגיי, ואיינה, הוא חצי יום וחצי גיי, כמו רפי, גינת, סלמון, חי, חי, וקיים. רפי מלך ישראל חי חי וקיים, רפי מלך ישראל חי חי וקיים. רק תורי להגיד מילה. מילה, או שתיים, אולי גם 4, אפילו פעמיים, אפילו כפול פעמיים. פעמיים בריבוע, שורש ריבועי של פעמיים. בריבוע, קבוע, הפונקציה גרועה, כמו בר שנשבר לו הלב, ולא כואב. כי הוא לא חושב על רפי מלך ישראל, חי חי וקיים. המורה, אפשר לשירותים? שירותים הם בחזר מגעילים, הם כל כך מגעילים. שירותים והלב השבור בני הגר הקבור, כי בר הוא כמור וגם שבור, וסתגיו על הרצפה מונחים וליבו נשברו לרסיסים, התנפצו כמו טרופית וביצים. ביחד כשפוצצים קיר, רפי מלך ישראל חי חי וקיים. יובל, אוי יובל, כמו יובל, רק יובל יכול לאכול הכל. יובל, ניר הוא קטן כמו ניר, אין קטנים כל כך כמו ניר, חוץ מסבא הגרגיר, והנה כל כך בהיר, לבן כמו הקיר, מזכיר קצת את סיר, ניר בתוך סיר, ודדוש כל כך שעיר, מגלח את הרגליים ולא שוכח, ובר הוא זבל, בר קומניאק בלי כבוד. לא, אני לא קיר, רפי מלך ישראל, קיים. יואב הוא קץ כמו הקרב, ויוגב זה הוא אוהב גב,
ללבלב, שהוא מנגב, את התחת שואב. אי אפשר לנגב בלי מגבונים, כי נהיה קולט משאיר סימנים. אנחנו מגעילים, ורומם זה שם של מתרומם. פנים עושה בתחתונים, את מה שבר עושה בפנים, השיר לא מנגב, לא מתאהב, נזהר. מי בר? בר זה בר. בר אכבר. בר אכזר. בר הוא מניאק. בר הוא מפגר, בר לא גם זורם מטומטם. איתנו. הוא כל כך מפגר, הוא לא זורם איתנו. הוא כל כך מפגר.